צוות וובי גאה להציג את הפרויקט החדש שלה. אתר תדמית של ביילי, צלמת מקצועית. נכיר את הצוות המפתח שעבד על הפרויקט. תאיר אנדר, מהצוות UX/UI, אחראית על אפיון ועיצוב כל דפי האפליקציה ובקרה על שינויים בעיצוב או אפיון מול הלקוחה במידת הצורך. דביר כהן, מפתח פול סטאק, אחראי על ניהול הפרויקט וחלוקת משימות לצוות הפיתוח, יצירת תשתית לאפליקציה, מעקב אחר לוח הזמנים, לוגיקת משתמשים כגון הוספה והסרה של משתמשים עם הרשאות, עריכת תוכן והעלאה של האתר לשירותי ענן. איתן היימן, מפתח פול סטאק, אחראי על התממשקות API אל מול שירות אחסון תמונות קלאודינרי, יצירת לוגיקת ההמלצות באתר ועבודה על לוח הבקרה. הדר ישראלי, מפתחת פול סטאק, אחראית על בנייה ועיצוב הרכיבים בדף הבית, כולל כל התפריטים, גם לגרסת מובייל וגם למחשב. באתר ניתן לראות תמונות מתחלפות מהעבודות של ביילי, אודותיה, אלבומים לצפייה מחולקים לפי קטגוריות, המלצות מלקוחות ויצירת קשר עם ביילי. הוספנו לאתר גם מערכת לניהול תוכן. המערכת בנויה כך שביילי יכולה להוסיף תמונות חדשות לאלבומים והמלצות חדשות מלקוחות בצורה נוחה ומהירה. לפיתוח האתר השתמשנו בטייפסקריפט, Next.js, React.js, Tailwind CSS, Next.auth, MongoDB. לצורך העיצוב השתמשנו בפיגמה. להתממשקות מול API השתמשנו בכלים נוספים כמו Cloudinary, שירות אחסון תמונות ומדיה, ורסל, שירות ענן שבו מאוחסן האתר, ו-MongoDB, שירות ענן שבו יושב בסיס הנתונים המכיל משתמשים והמלצות. הבעיות שפתרנו במהלך הפיתוח: נגישות וציון גבוה בתוצאות חיפוש בגוגל. מכיוון שמדובר באתר תדמית, היה לנו חשוב מאוד להקפיד על נגישות וציון גבוה בגוגל. לכן הלכנו על Framework שנקרא Next.js, שנותן מענה מלא לכל דרישות ה-CEO, בנוסף להקפדה על כתיבה סמנטית נכונה של הקוד. ניהול ואחסון של כמות תמונות גדולה, החלטנו להשתמש בשירות API של אחסון תמונה ומדיה, Cloudinary. ניהול מידע של משתמשים והמלצות, השתמשנו בבסיס נתונים של MongoDB, שבו מאוחסנים כלל המשתמשים וההמלצות שבאתר, וכך ניתן לנהל בקלות את תוכן האתר. רספונסיביות ותצוגת חלוקה בכלל המכשירים. השתמשנו בכלי שנקרא Tailwind CSS, שמנגיש קלאסים של CSS שנותנים לנו לייצר ולעצב רכיבים רספונסיביים בקלות ובזמן קצר. כך הצגנו את האתר בתצוגה חלקה בכל המכשירים, תוך עמידה בלוחות הזמנים. אם אתם זקוקים לאתר איכותי לעסק שלכם, ניתן ליצור איתנו קשר בפרטים בתיאור הסרטון. תודה שצפיתם.